בלילה הזה, כל המשפחה, הילדים, הלכו לכנסייה, הבעל הבית נשאר בבית. אחרי שכולם הלכו, הוא קורא לי שאני ארד, אכנס הביתה, הוא אומר לי, תשמע, מה אתה היית עושה? כן. אם היום היית משתחרר. משפחה אין לך. יהודים אין. איך אתה יכול לחיות, למשל, כיהודי? תראה, אם אתה מסכים להתנצר, אני מאמין שישו הקדוש יגן עליי ואני אוכל להחזיק מעמד וגם אתה. אבל אם אתה חושב שאתה נשאר כיהודי, אני לא יכול לסכן את כל המשפחה, יש 10 ילדים, אישה. אתה סכנה. מכה. אמרתי, פעם, כן, שגנמתי בחדר על 3 דברים, ירק ולא יעבור עבודה זרה. מי חלם פעם שאני יכול לעמוד בפני סיטואציה כזאת? ופתאום, עכשיו תחליט. אני עולה, לא יכול לישון, לא יכול להירדם. מה אני עושה? בצד אחד, כן, כאילו יש לי איזה מין התחייבות לשרוד. בצד שני, איך עושים דבר כזה? עבודה זרה. ואני נרדם תוך כדי זה. אני רואה בחלום, במסכת עבודה זרה, אני רואה את הדף ועמוד בצד השני, למעלה את התוספות, שתוספות אומר שיהרג ואל יעבור, זה רק אם זה בפרסיה. אבל אם זה בצינה, לא חייב להרג. התעוררתי, אמרתי, הנה יש לי תשובה. הייתי כל הזמן מתפלל, ובסוף התפילה הייתי אומרת 13 היקרים. ואחת שכחתי, ובאחד העיניים אני יוצא ככה לפנות ערב, הולך לקחת מים, ופתאום אני רואה חתיכת נייר. חתיכת נייר זה דבר חשוב. אני הולך להרים את הנייר וזה, הנה, יש לי. מצאתי את כל 13 היקרים. זה פשוט מדהים, כי לא היו עוד דפים בסביבה. כן, ולא ראיתי איזה ספרים קרויים, ראיתי רק ככה מה דף באוויר. אז זהו, אז אפשר רק להבין שנרשם למישהו לחיים, אז קוראים דברים, יש השגחה. אני באמת לא יודע למה, במה זכיתי, אבל העובדות הן עובדות. אגיד לך את האמת, לא חלמתי באמת שאני אזכה להגיע ל-86, וברוך השם באמת ילדים ונכדים ונינים וכולם ברוך השם בסדר. אז זה מה שאני אומר, שמבחינה אישית אני לא יכול להתלונן, אני כאן כל בוקר, ואני אומר באמת, מודה אני, כן, על זה שאני קיבלתי.